תודה לרוח ולכל המעורבים בקרן הזאת על העבודה החשובה. הרבה מהגופים שציינת כגופים מתמחים הופיעו כאן על הבמה שלנו בעבר. ואנחנו עכשיו עוברים לשלוש הרצאות, סדרה של שלוש הרצאות שמדברות על צמיחה, את צמיחה מרשימה שעשו שלוש חברות בתחומים די שונים זו מזו. והראשונה היא חברת נטפים שכולם מכירים, שגרירה חשובה מאוד של ישראל. ארז מלצר בעצם הביא את נטפים ממחירות של מאות מיליונים למחירות של מיליארדים. בית הספר למנהל עסקים בסטנפורד כתב על זה קייס סטאדי מעניין שאולי חלקכם קראו. ארז בעצמו התחיל כיזם ועבר להיות מנהל, זה מצרך די נדיר בארץ, ניהול טוב. הוא ניהל את סייטקס והוא ניהל עוד חברות רבות אחרות. סייטקס זאת הדוגמה המוכרת מתחום ההייטק. והגיע לנטפים בשנות ה-90, נכון? תחילת שנות ה-2000. בבקשה, ארז. אחרי הצהריים טובים. אני, האמת שמתמטיקה למדתי באוניברסיטה לפני כמעט 30 שנה, אבל לדעתי לא השתנה בבסיס הרבה, והתפלגות כזאת של ישיבה לא ראיתי, אבל יש בזה משהו קריאטיבי ויזמי, ולכן אנסה להתאים את עצמי. אני, מכיוון שהזמן שעומד לרשותנו קצר, ואתם אחרי לא מעט הרצאות, בחרתי לנסות ולרכז חלק גדול מהתובנות גם של התקופות שבהם הקמתי סטארט-אפים בעצמי וגם לאחר מכן בארגונים היותר גדולים, בכמה שקפים לנסות לתת את זה בתמצית, ובין שאר הדברים אתן לא מעט מאותם תובנות של השינויים שנדרשים בחברה שצריכה במידה מסוימת להמציא אותה מחדש. ואני לא אדבר ספציפית רק על הקייס סטאדי, מי שרוצה לקרוא את הקייס סטאדי יכול למצוא את זה בסטנפורד. הנושא של חברות, יש לא מעט חברות ישראליות, חלקן גדולות, שמוצאות את עצמן בשלבים מסוימים של חייהם כאשר השוק ברח להם. כל מי שמכיר וקרא ושמע ולמד בתחומי מנהל עסקים, גם על חברות בעבר, יודע על מקרים כמו קורנינג, שחברה שבתקופה ארוכה מאוד, במשך שנים, עיירה שלמה התפרנסה מאותו דבר, מאותו מפעל, ובשלב מסוים מצאה את עצמה כך שאיננה יכולה לייצר את אותם רווחים והכנסות מהביזנס שלה בעבר, ומצאה את עצמה נכנסת לתחום שהוא תחום חדש אז, בתקופה היא בעולם העסקי, שהיה סיבים אופטיים, והפכה למעשה את כל תחום הפעילות שלה. יש לא מעט חברות ישראליות שהצליחו לעשות את זה, הרבה יותר חברות שלא הצליחו לעשות את זה, חלקם היום למעשה לא נמצאות, כבר אינם חיות, או שעברו, או שהתמזגו, או שנרכשו. על הדבר הזה אני רוצה לדבר, כי הנושא של יזמות ונושא של חדשנות פנים-ארגונית נמצא למעשה בתוך הארגון כתפיסת העולם, כחלק מהתרבות הארגונית. איינשטיין אמר שרוב הבעיות נפתרות במרחב שונה מהמרחב שבו הם נוצרו. זה נכון לתהליכי שינוי, זה נכון לתהליכי ניהול, זה נכון לפתרון של בעיות, אבל גם בנושא של יזמות. למעשה, יזמות וחדשנות, גם בתוך הארגון וגם יזמות כשהיא עומדת בפני עצמה, הן כאלה שאתה לוקח או בעיה מסוימת שאותה צריך לפתור, או שאלה שמישהו מתמודד איתה, או איזושהי התמודדות של אדם או של חברה, זה לא משנה כרגע אם זה צרכן או שזה business to business, ואתה מנסה לענות על הצורך או לענות על אותו פתרון, על אותה בעיה באמצעות פתרון שהוא פתרון חדשני. בדרך כלל, רוב הפתרונות האלה הם פתרונות שנוצרים במרחב מסוג שונה מהמרחב שבו נוצרה הבעיה. זאת אומרת, הם באים מזווית שהיא זווית אחרת, שזה למעשה התופעה או המושג שנקרא חדשנות. בתוך הארגונים, וכל מי שכבר הקים סטארט-אפ, וכל מי שהקים מיזם, בדרך כלל חושב גם על העתיד, איך זה ייראה בסוף, למה זה יכול לגדול, מה יקרה כשזה יהיה גדול יותר. ואחד הדברים שצריך להטמיע בתוך הארגון, ואם לא מטמיעים מראש בתוך הארגון את אותה תפיסה או את התרבות ארגונית,
לוקח אחרי זה כמה שנים בארגון שהיה ארגון מיושן, כבד, איתי, להטמיע בתוך הארגון תפיסה של חדשנות. יש גם עניין שחברות שעברו או נכנסו בשלב מסוים במהלך חייהם או במהלך מחזור החיים, נכנסו לתוך איזושהי סיטואציה שנדרשה תוכנית הבראה על מנת להוציא אותם, וחיו לא מעט זמן במה שקוראים מדיניות מוניטרית מצמצמת, זאת אומרת שכל שקל מסתכלים עליו שלוש פעמים לפני שמוציאים אותו, קשה מאוד להעביר את הארגון למדיניות מוניטרית מרחיבה, שמדיניות מוניטרית מרחיבה בחלק גדול מהמקרים הם אחד התנאים לתנאים של חשיבה צומחת או לדברים שאפשר לעשות בצורה אחרת. ולכן הנושא הזה של התמאה בתוך הארגון, של תפיסה של תרבות ארגונית, שהיא תרבות ארגונית יזמית, חדשנית, הוא דבר מאוד מהותי, גם לאלה שמנהלים יחידות בתוך ארגונים שהם יותר גדולים, ולא בהכרח ארגונים שהם ארגונים טכנולוגיים, וגם למי שלמעשה מקים חברה יזמית מההתחלה, שבאה ובכלל וממציאה שוק מחדש. אסור להסתכל על הדברים כמשימה שהיא משימה נקודתית, או כאיזשהו דבר שצריך לעשות אותו, וממש להטמיע את זה בתוך התרבות הארגונית. הדבר השני, שהוא חלק מאותה תפיסה וחלק מאותה תרבות, זה העובדה שחדשנות איננה, חדשנות ויזמות בתוך הארגון איננה רק בתחום הטכנולוגי. חדשנות נוגעת בניהול, חדשנות נוגעת במודלים עסקיים, חדשנות נוגעת בצורת התנהלות עם אנשים, בצורה של קידום, באופן שבו הארגון מתנהל, בתהליכים. כמעט כל דבר הוא בר יכולת טיפול בצורה שהיא צורה חדשנית. ואם תסתכלו על הרבה מאוד דברים שחיים בתוך הארגון, החל מצורות דיווח חדשניות וצירות בקרה חדשות וצורות התנהלות בתרבות הארגונית ונושאים שקשורים למשאבי אנוש ונושאים שקשורים לגלובליזציה ולסנטרליזציה ולכל מיני תהליכים בתוך הארגון, יש מקום לחדשנות. אחת הדוגמאות הטובות שניתנות באותו case study של סטנפורד היה איך לוקרים חברה שהייתה חברת מטפים שצמחה למעשה בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, ופרצה בשנות ה-80 ואפילו בתחילת שנות ה-90 על בסיס יצירת יתרון טכנולוגי. זאת אומרת, השיטה שהיא שיטת ההשקיה שנקראה טפטוף, מצאה פתרון שהוא פתרון טכנולוגי שמבוסס על הרבה מאוד טכנולוגיה של הידרודינמיקה בתוך הטפטפת. ונכנסה ופרצה שוק ואמרה, במקום לטפל, להשקות את האדמה או להרטיב את האדמה, אני משקה את הצמח. או במקרים בעלמים אחרות, במקום לפזר בעזרת הליקופטר חבית על קבוצה של אנשים על מנת שיוכלו לשתות, ניקח בקבוק קטן, אתם רואים כאן בבקבוקים האלה דבר שהוא גם כן חדשני, סליחה שאני גונב לך, אבל יש הבדל בין הבקבוק הזה לבקבוק הזה. הבקבוק הזה יש בו פקק, והבקבוק הזה יש לו פקק שמכוונן לכמות שאותה אתה רוצה לשתות, גם בזה יש חדשנות מסוימת. אני כבר לא מדבר על הדברים האחרים, אבל במידה מסוימת מה שהטפטוף עשה על הצמח זה לקחת בקבוק ולכוון אותו ישר למקור, להשקות את מה שהצמח צריך ולא את מה שאנחנו רוצים לתת. יש היום עולם חדש לגמרי בתחום הזה של האגרונומיה ושל האגרוטכנולוגיה, שגורם לזה שבטכנולוגיה מסוימת שהיא משתמשת בפיזיולוגיה של הצמח, תגרום לצמח לצרוך את המים מאותו בקבוק שנקרא טפטפת או צינור, ולא בהכרח רק את מה שיכוון בעזרת מחשב הבקרה שמשקה את הצמח. והחלק הזה, או החלק של המחשבה הזאת, או מי שיסתכל היום למשל על עיתון כלכליסט, נדמה לי שדובר שם על איך מוציאים את התוספתן דרך הפה על ידי איזשהו פרופסור, גם כן נושא מאוד מעניין, אלה הדברים שהם קשורים לעולם החדשני. אבל בשלב מסוים נטפים, היתרון הטכנולוגי כבר הפך להיות יתרון שאיננו יתרון, כי המוצר הפך כמעט לקומודיטיז, נכנסו טכנולוגיות חדשות ולא היה ניתן להבחין בפתרונות שאותם נותן הטפטוף מול המתחרים. והיה צריך לקחת ולראות איך הופכים את המודל העסקי כמודל חדש. היה דבר נוסף שהיה תמון בעובדה שכחברה קיבוצית שאיננה חופשית לעשות ככל העולה על רוחה בנושא של העסקת עובדים, ובחלק מהמקרים
הולכת על תפיסה של העסקת עובדים שהם חברי קיבוץ, ולא משחררת אנשים בקלות מתוך מעגל העבודה, כי זה חלק מהמהות של החיים שלה, או של החיים הכלכליים של הקיבוץ, היה צריך למצוא פתרון שהוא פתרון אחר. ובאותו מקרה, מה שהפכנו בנטפים בתחילת שנות ה-2000, אחרי תקופה של סטגנציה במחירות כמעט של 5 שנים, ואחרי הפסדים גדולים מאוד, ואחרי סיטואציה שבה החוב היה כמעט שווה למחירות לבנקים, באותה נקודה היה הפעם הראשונה שהייתה הסכמה להכניס מנכ״ל שאיננו חבר קיבוץ. אני הייתי המנכ״ל הראשון שאיננו חבר קיבוץ, והיינו צריכים למעשה להמציא, לא להמציא את החברה מחדש, אלא לשנות את תפיסת העולם ואת המודל העסקי, ולהעביר אותה מחברה שלוקחת ומייצרת תפתפות ודוחפת לשוק או לחברות הבנות את כל מה שהיא מייצרת, להפוך אותה לחברה שמוכרת פתרון, או במילים אחרות, להסתכל מה השוק צריך ולנסות לספק לו. להפוך את החיסרון לכאורה בידע שנצבר בתוך הארגון שעלה הרבה כסף להשיג אותו, להפוך אותו ליתרון התחרותי, ולהפוך את הידע לידע המוביל. הסיפור הוא סיפור ארוך ולכן לא אגע בו, אבל העקרונות שלה היו זה לקחת את, למשל את המחלקה האגרונומית, וממחלקת תמיכה להפוך אותה לסיירת שמובילה את הארגון. במקום להסתכל על מחירה של פלסטיק, להסתכל על מחירה של הפתרון, שהוא פתרון כולל, יחד עם מערכות בקרה, השקיה, להסתכל על חממות כחלק מהפתרון, ועוד שורה ארוכה של צעדים שלמעשה הפכו את החברה. מי שרוצה לקחת מודל שהוא מודל אחר לגמרי, של משהו שהוא מאוד מיושם, יודע שיש קרקס שהיה מגיע לעיר, פורס את האוהל, ובו הפילים והליצנים היו יושבים ומסמכים את הקהל שמגיע. אבל בא אחד, בחור קנדי ממוצא צרפתי במקור, או קנדי מהחלק הקוויבקי, ובא ואמר, אני אקח את המודל הישן ואני אמציא אותו מחדש. ומי שיצא לו להיות בלס וגאס, בסירק דה סולה או בקרקס השמש, יודע שאם בעבר כשלקחנו את הילדים הקטנים, או כשלקחו אותנו לקרקס ושילמנו משהו שהוא אקוויוולנט היום בערך ל-50 או 80 שקל עבור ההופעה בקרקס של הפילים ושל כל הדברים האלה, היום מי שהולך לסירק דה סולה בלס וגאס משלם, נדמה לי במקרה המינימלי, איזה סדר גודל של $250, ואם אתה יותר קרוב, זה 1,000 ו-1,500 דולר, וכרטיסים שהם מאוד יקרים. זאת אומרת, לקחת את אותו מוצר לכאורה, שהוא מוצר הקרקס, להפוך את כל המגמה ואת כל המודל, ולעשות משהו חדש, אתה ממציא את המערכת הזאת מחדש על מנת לעשות את אותם דברים אחרת. דוגמאות יש לדבר הזה למכביר, אבל אלה דוגמאות שמדברות על שינוי בתפיסה של המודל העסקי. בתהליך של יזמות, וחלקכם שנפגשים עם קרנות הון סיכון ואחרים, בתוך הדיאלוג מה שאתם רואים שאתם נשאלים הרבה מאוד שאלות על ידי אותם אנשים שרוצים להשקיע, ובחלק גדול מהמקרים על ידי הלקוחות שאתם באים אליהם עם פתרון חדש. ככל שתדעו לשאול את השאלות בעצמכם ולתת את התשובות, תוכלו לייצר את הסימולציה גם של העבודה מול חברת ההון סיכון או קרן ההון סיכון או מול הלקוחות, ותבואו למעשה עם יותר פתרונות לשאלות. גם היזמות הפנים-ארגונית בארגונים גדולים, כשאתה בא ולמעשה שוחט, במילים אחרות, את הפרות הקדושות, דהיינו, בא ואומר, אני לוקח דבר מסוים ואני עושה אותו אחרת, או מי אמר שצריך להיות כך, או למה ואולי אפשר גם אחרת, כל השאלות האלה הן שאלות שמעודדות בתוך הארגון, בכל הרמות, יזמות וחדשנות אצל העובדים, ולכן צריך להרגיל את האנשים לשאול את עצמם כל הזמן שאלות. הדבר הבא זה הנושא של עידוד הדיאלוג והקונפליקט בתוך הארגון. יש הרבה אנשים שאומרים שכשיש קונפליקטים ומתחים בתוך הארגון, זה פוגע, זה משפיע לרעה על התרבות הארגונית, ואני אומר הפוך, בדרך כלל, אנשים יודעים הרי שהמקום היחיד שאין בו קונפליקטים נמצא כשרוב האנשים בו נמצאים מתחת לאבן. בארגון יש קונפליקטים, וככל שיש קונפליקטים שהם קונפליקטים בריאים, שהם מייצרים את אותה קנאת סופרים שמרבה חוכמה, כך הארגון יכול להתפתח, ובחלק גדול מהמקרים גם ליזום ולחדש דברים חדשים.
והדבר האחרון זה אותו דבר שנקרא קנאת, שנקרא עמיתים לומדים גם בתוך הארגון וגם מחוצה לו. הדבר הבא שקשור בעיקר לארגונים זה שיזמות וחדשנות מגיעים מתוך הארגון הרבה יותר מאשר מחוצה לו. וחלק גדול מהשכל והרעיונות והדברים החדשים נמצאים בתוך הארגון. אחד הדברים שאני נוטה לומר לאנשים, כשאתם באים לעשות חפיפה עם מישהו בתפקיד, אל תעשו את החפיפה עם מי שהולך, אלא תעשו את החפיפה עם מי שנשאר. נכון שזה לא באותו תפקיד, ולפעמים מי שנשאר זה אלה שהם כפופים אליכם, או הקולגות שלכם, או אלה שמעליכם. ההבדל בין אלה שנשארים לאלה שהולכים, מי שהולך ואותו אתה מחליף, אתה בדרך כלל מקבל בחפיפה מורשת קרב. מי שנשאר בתוך הארגון, אתה מקבל את מה שאפשר לעשות, מה שניתן לעשות ואיך ניתן להשביח ולמצוא רעיונות חדשים בתוך הארגון. בכל אחד מהארגונים שבהם נדרש היה להמציא את הארגון מחדש, נדרש היה לעשות איזשהו תהליך של שינוי, רוב החוכמה הייתה בתוך הארגון, וככל שהיא למטה יותר, לפעמים למי שלוקח את המלגזה, יש רעיונות שהם הרבה יותר מבטיחים לשיפור של תהליכי שרשרת הספקה ועוד דברים מהסוג הזה, על מנת להקפיץ את הארגון מדרגה אחת קדימה. במחקר ופיתוח בכלל, ובחברות טכנולוגיה, ובעיקר בתקשורת באופן פרטני יותר, צריך לרוץ מהר, לא תרוץ מהר, ירוץ מישהו אחר יותר מהר ממך וימצא את עצמו בתוך השוק הרבה יותר מהר ממך. אבל צריך להשאיר עקב בקרקע אם אתה כבר חברה שהיא חברה קיימת או אם אתם חברה שהיא חברה קיימת. אחד המודלים המעניינים בעולם התקשורת זה שאם יש חברה תקשורת ויש לה שלוש חטיבות, צריך ליצור מצב שיש איזשהו רצף בין החטיבות, שכל פעם יש חטיבה אחת שהיא פורצת דרך, או מקסימום שתיים, אבל יש חטיבה אחת שעדיין מייצרת את הלחם והחמאה, ומייצרת את ההכנסות ומייצרת את הרווחים, שייצרו את אותו תזרים מזומנים על מנת לפתח את העסק קדימה. יש איזה קרן שאנחנו מקימים כרגע בתחום מסוים שקשור לתשתיות, והמודל שבנינו בנוי על זה ששניים מתוך הפרויקטים יהיו פרויקטים שהם מניבים, מניבים הכנסות ורווחים, לתוך הארגון, שניים מהפרויקטים יהיו באמצע תהליך הפיתוח ושניים יהיו מה שנקרא גרינפילד, על מנת לייצר איזשהו עקב בקרקע של ההתקדמות ולא לסכן את כל הארגון בתוך פרויקטים שהם פרויקטים חדשניים בפיתוח. מבחינת החדשנות, מה שהיה חדשני אתמול הופך מחר כבר למיושן, ולכן אחד הדברים שצריך לעשות או שכדאי לעשות או שלמדתי במהלך השנים לעשות זה לנסות להסתכל קדימה, לקרוא חומר שהוא חומר עתידי, להסתכל על דברים של מגמות, לאיפה הדברים הולכים בכל אחד מהתחומים, לנסות לנתח את המשמעויות של מה הדבר הזה משפיע על העולם שבו אנחנו עוסקים ולפעול בהתאם. ככל שאתה מצליח להסתכל יותר קדימה, ובחברות בסדר גודל שקיים במדינת ישראל, מספיקות 2, 3, 4 ו-5, לא צריך ללכת ל-10, 12 ו-15, יש נכון 2, 3 חברות בארץ, כמו נאמר כימיקלים ישראל וטבע, שבאמת מסתכלות לעשורים קדימה, אבל רוב הפעילות היא פעילות שצריך להסתכל עליה בטווח הקצר ולראות ולעשות איך הדברים ייראו, לנתח את הפרשניות והמשמעויות ולהסתכל בנושא הזה קדימה. יש הבדל בין חברות שהן חברות טכנולוגיות לחברות שהן חברות אופרטיביות ולא בהכרח בתחום הטכנולוגיה. בדרך כלל חברות שהן חברות טכנולוגיה, אתה מתחיל באיזשהו ניתוח שוק, בזיהוי פתרון, ברישום קניין רוחני או רישום הפטנט, בתהליך של פיתוח שלב ראשון, של מודל ראשון, של אלפא, של בטא, ובסופו של דבר, בסופו של התהליך, אחרי שגמרת אותו, לפעמים תהליך שלוקח שנה, שנתיים, שלוש, ולפעמים בתרופות ארבע, אתה מגיע לפעולת המחירה. זה מה שנקרא Process Driven Action, או פעולה שנגזרת כתוצאה מתהליך. בחברות שהן חברות שירותים, המודל הוא מודל הפוך. בדרך כלל זה מה שנקרא Action Driven Process. זאת אומרת, אני בא עם איזשהו רעיון, שהוא יכול להיות יזמי לגמרי בתחום השירותים, ואני הולך לשוק ומוכר את הרעיון,
ורק ברגע שקיבלתי את ההזמנה הראשונה, אני הולך ומגייס את האנשים, כי בסך הכל לא נדרש הרבה ידע על מנת לממש את הרעיון. ואתה יכול לקחת אנשים שהם אנשים שקיימים בשוק, בטח ובטח בשוק שהיצע העבודה הוא גדול, וללכת. וללכת קדימה עם אותו רעיון על מנת למכור אותו. לדבר הזה יש משמעות בצורה שבה אתה עובד ובצורה שבה אתה חושב. יש משפט שהוא נכון תמיד, הכל מתחיל ונגמר באנשים. בדרך שבה אתה פועל בארגון, בדרך שבה אתה חושב, בדרך שבה אתה מרגיל את האנשים לחשוב, בדרך שבה אתה מאפשר לאנשים לחשוב אחרת ולייצר רעיונות שהם רעיונות חדשים. ואת זה צריך לזכור. יש לפעמים בעולם היזמות עולם שאתה מסתכל על הפתרון או על הרעיון או על הנושא הטכנולוגי החדש, ובחלק גדול מהמקרים צריך להבין שבסוף אנשים גם צריכים לייצר ולעשות ולבצע, ולחלק הזה יש, הוא נדבך משמעותי בתהליך החשיבה של כל ארגון באשר הוא, גם בארגון קטן וגם בארגון גדול. הדבר הבא זה הנושא של תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אני מחזיק כמעט בכל מקום בבית, מכיוון שאני לא יכול לייצר מחשבים בכל מקום, אני מחזיק בלוק כתיבה ומחזיק דף, ובכל מקום שאני נמצא, כשעולים לי רעיונות תוך כדי ארוחה, ותוך כדי ישיבה בחוץ, ותוך כדי קימה מהשינה או ריצה, אני מחזיק איזשהו נייר שבו אני רושם את אותם רעיונות. כשאני מגיע חזרה למקום שבו אני יכול, או שאני מכניס את זה לתוך המחשב, או שאני מפתח את הרעיונות, בדרך כלל, לחלק מהדברים האלה אני חוזר חודש אחר כך, שבוע אחר כך, ומקבץ את אותם דברים למעשה למשמעויות ולסימולציה ולויזואליזציה של איך הדברים נקראים. גם בתוך הארגון, כשאתם מקצים כסף למחקר ופיתוח, הרעיון המרכזי זה שאם המחקר או הפיתוח לא מוגדר מראש, והסיכומים שלו לא נכתבים לאחר מכן, הכסף הוא הולך לאיבוד. אחד הרעיונות שדובר או שהוזכר קודם בנטפים להפוך חברה לחברה שהיא חברת ידע, זה שלקחנו בתוך נטפים את הקבוצה או את האוכלוסייה, שוב אני מדבר על אנשים, שהיא הקשה ביותר מבחינת הנושא של ניהול ידע ושיתוף בידע, שזה אגרונומים. אגרונום, דרך אגב, קודם כל, מתחיל להיות אגרונום רק אחרי גיל 40, כי חלק גדול זה ההתנסות והניסיונות. אבל הדבר השני, אגרונום בדרך כלל לא מחלק את האינפורמציה שבראש שלו עם אף אחד, בחלק מהמקרים כולל לא עם עצמו. אנחנו לקחנו אותם והפכנו אותם לאלה שהיו הראשונים שנכנסו לתוך פלטפורמת ניהול הידע, שהיה חלק מאיזושהי מערכת שלמה של התפתחות בתוך הארגון. והשיטה הייתה שבתחילת הדרך, באותו שינוי שהיה צריך להפוך את החברה, באו אליי האנשים, הייתה לנו מחלקה אגרונומית של נדמה לי 16 או 20 איש, ועל מנת לשנות את המודל פירקנו את המחלקה. כי השאלה ששאלתי, מזכיר לכם חזרה שוב את השאלות, שאלתי את אותם אנשים שהיו משתמשים באגרונומי בחלק של התמיכה, שאלתי אותם, כמה אתה משלם עבור יום של אגרונום? כי המחלקה האגרונומית הייתה לכאורה משאב שאפשר לנצל אותו ללא תמורה. ואמרו לי, אנחנו לא משלמים. אמרתי, אוקיי, ממחר תתחילו לשלם. אז אמרו, אז אנחנו לא ניקח. אז אמרתי, אז לא יהיה. הלא יהיה הפך להיות מצב שבו לקחנו את האגרונום וחילקנו אותם לתוך הטריטוריות. ואמרנו למנהל טריטוריה, מהיום והלאה, האגרונומים נמצאים בתוך התקציב שלך. תרצה, יהיה לך אותם, אבל תשלם עליהם. לא תרצה, הם לא יהיו לך, אבל גם לא יהיו בכלל במצאי. והפכנו את הארגון למצב שבו לקחנו את האגרונומים והכנסנו אותם להיות אלה שהתחילו לייצר את המחירות. כי אגרונום שמוכר לחקלאי, בהגדרה יודע למכור פתרון יותר טוב מאשר מישהו שרק מוכר לו חבילה של פלסטיקים, של גליל, של טפטפות. השלב הבא היה שבו כשהם באו אליי וביקשו תקציב למחקר למו"פ חקלאי, אמרתי, לצערי הרב השנה לא תקבלו שום דבר. שאלו למה, אמרתי, כי קיבלתם בשנה שעברה כסף ואני לא ראיתי שום סיכום של המו"פ החקלאי.
אמרו, אבל אנשים יודעים את האינפורמציה. שאלתי, איפה זה כתוב? אמרו, לא כתוב. אז אמרתי, הדרך שלכם לקבל בשנה הבאה כסף, אם תגדירו למעשה את הפרויקטים, וכל אחד מהפרויקטים יהיה מוגדר בכתב. בסוף השנה, אנשים ידעו שאם הם לא יכתבו, לא יקבלו את התקציב לשנה הבאה, וקיבלתי ספר. בספר היה ריכז את כל, משהו כמו 25 פרויקטים של מחקר ופיתוח חקלאי, כאשר היו בו ממצאים. ולכל אחד היה דף אחד שאמר מה הממצאים ומה הולכים לעשות איתם, או איך זה משפיע על הכיוונים שמחלקת המחקר של המחקר והפיתוח של המוצרים יקבלו כמרצ'ינג אורדרס קדימה. ובשנה לאחר מכן חיברנו אותם, את המחלקה האגרונומית, יחד עם השיווק, והתחלנו לרכז את הידע באופן כזה שעשינו כנס אגרונומים עולמי, שבו הם התחילו להבין שהבעיות באוסטרליה והבעיות בארצות הברית די דומות אחת לשנייה, והם יכולים ללמוד איך לפתור את הבעיות. ובשנה לאחר מכן לקחנו וחיברנו את כנס השיווק וכנס האגרונומיה ביחד, ובשנה החמישית כבר הגענו באמת לטופ שבו האגרונומיה קבעה את האסטרטגיה של הארגון לאיפה הולכים ולאיזה גידולים מפתחים. וזה היה חלק מאיזשהו תהליך שבו אתה מתחיל בשבירת המודל הקיים ועליו אתה בונה את המודל החדש. ושני הדברים האחרונים בחלק הזה, האחד זה שבכל הדרך כל הזמן לעשות ויזואליזציה, לנסות להושיב את האנשים, לנסות לדמיין איך הדברים ייראו קדימה, מה יהיה הצורה שבה לקוחות ישתמשו בתהליכים מסוימים, איך ייראה שדה של אבוקדו במקרה של נטפים בעוד 3, 4, 5 ו-6 שנים, איך תראה מערכת הבקרה, ועל הדברים האלה לעשות סימולציה. והדבר האחרון שאני רוצה לסגור זה הנושא של איזון. דיברתי קודם על המבוא חדשני מעקב בקרקע. גם בחלק הזה הדרך לשמור ולטפח את הארגון זה לדאוג שיהיה עבר ושיהיה הווה. וכשהוזכר בהתחלה שהשם של תוכנית הצמיחה של נטפים בשנות ב-2001 נקראה מטפטוף לצמיחה, היה בה הרבה מאוד בשתי המילים האלה. כי הרעיון היה להגיד, אנחנו לא מתעלמים מאיפה שבאנו, אבל במקום להישאר בסטגנציה, אנחנו מנסים לפתח את הארגון. זאת אומרת, העבר וההווה קשורים אחד לשני על מנת לייצר את העתיד. מצד שני, על מנת לייצר את העתיד, חלק מהעבר צריך לשכוח אותו או לחשוב עליו במונחים שהוא לא אותו דבר שיפתור את הבעיות האחרות. זה נכון, דרך אגב, גם חדש וישן, גם עבר והווה. זה נכון גם ברמות הארגון, בין ותיקים לצעירים, בין נשים לגברים, בין טכנולוגים ללא טכנולוגים, וכן הלאה וכן הלאה. דובר כאן, הסשן הזה נקרא מנועי צמיחה. והשאלה, אחת השאלות שנשאלות זה, אוקיי, דיברנו על הארגונים, אני את הקריירה שלי התחלתי הפוך, כמו שאלה אמרה. בהתחלה, מיד אחרי השחרור שלי מהצבא, אחרי כמה שנים באינטל, הייתי יזם במשך כ-10 או 15 שנים, ולאחר מכן התחלתי לעבור לעולם הניהול של החברות הגדולות. והדבר שאני יכול להגיד בוודאות מלאה זה שהעובדה שהקריירה האישית שלי הייתה כזאת שהתחילה בחברות קטנות וביזמות ועברה אחרי זה לחברות גדולות נתנה לי שני יתרונות גדולים. האחד, לדעת לשלב בין ה-thinking ובין ה-doing, בין היכולת לחשוב ובין היכולת לעשות, בין היכולת לתכנן ולחלום לבין היכולת לעשות ולפעול ולבצע בשטח. היא נתנה לי את האפשרות להבין שנכון שאתה מגיע לחברות גדולות, פתאום, דרך אגב משם באתי, כשהייתי באינטל הייתי אחראי על תקציבים של עשרות מיליוני דולרים, ו-PR או הזמנת רכש של 5,000 דולר הייתה חסרת משמעות, חתמו עליה אפילו לפעמים בלי הסברים. ופתאום, כשאתה בא בתור יזם, 5,000 דולר זה כסף בכלל שאתה צריך לגייס מבחוץ. כל 500 שקל וכל 50 שקל שאתה מוציא מהכיס או מהארנק שלך, פתאום נחשבים או נראים לך כמו מיליוני דולרים שעליהם חתמת בהינף יד. הערכה לכסף והערכה להשקעה והערכה לכספם של אנשים אחרים הייתה חלק מאותם תובנות שלמדתי בהתחלת הדרך, שבו את הכסף הייתי צריך להוציא בעצמי ולוותר על דברים אחרים על מנת להגיע בנקודה הזאת. והדבר הבא היה זה את המשמעות של החדשנות ושל החשיבה היזמית בתוך הארגון בכל אחת מהרמות.
והיכולת שלי לשמוע ולהקשיב לכל אחד מהאנשים ברמה הנמוכה ביותר בתוך הארגון, יש להם רעיונות, יש להם חשיבה, יש להם מה להגיד, וזה יכול לתרום לארגון הגדול. והדבר האחרון, ואולי הוא החשוב מכל, לאותם אלה שמתחילים את דרכם, ואותם אלה שהתהליכים של בניית החברה הולכים ומתפתחים, צורת הניהול של סטארט-אפ לא דומה לצורת הניהול של חברה שכבר מייצרת הכנסות של 10 ו-15 מיליון דולר. צורת ההתנהלות והנושאים שעולים בישיבות ההנהלה בחברות של 50 מיליון דולר שונות מאלה של 10 ו-15 מיליון דולר. וכשאתה מתחיל ועולה במסלול של החברות הגדולות יותר, אתה צריך לדעת שהגודל קובע, ואתה צריך לשנות את כל המיינדסט של צורת העבודה, של מה חשוב ומה לא חשוב, של התהליכים הפנים ארגוניים, של איך הדברים עובדים, של מה ה-roles and responsibilities, שמה המשמעות של הארגון והמבנה שלו, של מה התפקיד של אסטרטגיה, מה המשמעות של אסטרטגיה, וכל אחד מאותם מרכיבים שאתם לומדים, למדתם בתואר ראשון בכל אחד מהתחומים, ובטח ובטח במנהל עסקים, ובתואר שני במנהל עסקים, ובכל אחת מהחברות שכל אחד מכם עבד, מה המשמעות של זה על העשייה בפועל. לדבר הזה יש משמעות, ומי שמצליח להבין ולגדול עם המדרגות, מצליח גם לגדול ולהגדיל את החברה, ולהביא אותה לרמות שהן רמות גדולות. אני שייך לדור הישן, ולכן הנושא של אקזיטים פחות מדבר אליי, ואני כן מסתכל על בניית ערך, ואני כן מאלה שמאמינים שבמדינת ישראל יכולה לחזור עדיין לעולם שבו תעשייה יהיה חלק מרכיב משמעותי ביצירת התוצר הגולמי שלה, אבל כנראה שאני די מהבודדים, או לפחות אני לא פופולרי בתפיסה הזאת, מותר לי עדיין להאמין, ואם הדבר הזה באמת יחשוב, יתקיים ויתפתח, אז אני מאמין שגם יהיה קר נרחב יותר על מנת לגרום לאותן חברות שהן חברות שרק מתפתחות או רק בתחילת דרכם לבוא לידי ביטוי. עד כאן החלק שלי. ביקש שאני אתן זמן לשאלות? כן. כן. נטפים ב... אני לא אכנס לפרשנות כי זה לא אגון. קודם כל, נטפים עדיין חברה טובה, למיטב ידיעתי, חברה פרטית. למיטב ידיעתי, ב-2009 היו לה תוצאות בסך הכל לא רעות, עברה ב-2008 גם כתוצאה מהמשבר העולמי וגם כתוצאה מאיזשהו מהלך עסקי שהיה כנראה, שאני מניח שישנם אנשים שהיו עושים אותו אחרת, עברה איזושהי נקודה שהיא נקודת שפל, שגרמה לה ללכת לפיתורים די גדולים. אני, כיוון שאמרתי את זה בכנס לפני כמה זמן, אני מאמין שהנקודה שבה נדפים נמצאת כרגע, או אני מקווה בשבילם, היא נקודת אי-רציפות זמנית, ושאם יעשו את הדברים הנכונים, אין שום סיבה. זו האפור שיש להם על המתחרים שלהם, עדיין, למרות כל המהלכים שקרו בשוק, הוא כזה גדול, שנוצר בעיקר בתחילת שנות ה-2000, להגיע למצב שהמתחרה הכי גדול אחריהם, אז היה סדר גודל של רבע, היום זה קצת פחות, אבל אני מעריך שלנטפים היום, גם היום, אין שום מניעה להמשיך ולהיות חברה. צריך לזכור, זו החברה הכי גדולה בעולם בתחום שלה, פועלת בעשרות רבות של מדינות, יש לה מערך של מפעלים ויש לה נוכחות בהרבה מדינות, יש לה טכנולוגיה שהיא טכנולוגיה מצוינת, יש הרבה ידע בתוך החברה שחלקו לפחות נשמר, ויש לה את כל המרכיבים להצליח. מה נשאר? זה לקחת את המרכיבים האלה ולעשות מזה את התבשיל הכי טוב. יש אנשים שלוקחים מרכיבים טובים והופכים מהם תבשיל פחות טוב, ויש אנשים שלוקחים מרכיבים טובים והופכים מהם תבשיל טוב. אני בטוח שהם יכולים להמשיך ולהצליח. אני רק אומר בנימה אישית, אמרתי כשגמרתי את התפקיד בתפקידים נטפים, אמרתי זה שהמהלך הזה של עשינו שינוי לא רק בלוגו, אלא הפכנו את החברה ממין רפובליקה של חברות עצמאיות לחברה גלובלית,
ושדרגנו באמת את כל המערכת בהרבה מאוד חדשנות ניהולית שהיום חלק גדול מהמנהלים שם מרצים עליה בכנסים אחרים של משאבי אנוש, של מערכות מידע ושל אחרים. אז אותו מהלך של שינוי תדמית הכניס צבע כתום בתוך הלוגו, ואמרתי שהכדוריות הכתומות כנראה שישארו אצלי בתוך הדם עוד הרבה מאוד שנים. אחד הדברים שעשיתי זה מכיוון שבמסגרת היזמות הפנים ארגונית הקמנו חברה שהמטרה שלה הייתה להתעסק בפרויקטים חקלאיים, אז לפני שנתיים קניתי את החלק של נטפים, ואני היום הבעלים של אותו חלק שנטפים הייתה קודם. הם החליטו לא להתרכז בזה, ואני החלטתי שהמשולש הזה של צומח קרקע ומים זה משהו שנכנס לך בתוך אדם ולא יוצא, אז אני מניח שאני אמצא את זה. מה? לא שומע. זה הייתה חברה שעסקה בנושא של פרויקטים חקלאיים בכל העולם, בשותפות עם עוד גוף שהוא יותר גוף ייעוצי. אז אני היום מחזיק בחלק הזה, ובמקביל גם ביוזמה נוספת הלכנו וקנינו קולחוזים באוקראינה והפכנו אותם לקולחוזים ישראלים יותר. מה? לא קיבוצים, אלא באמת גידול של חיטה, שעורה וקנולה. התנהגנו לזה כסטארט-אפ לכל דבר ועניין, וזה בסך הכל עושה יפה. מקומי, כרגע הכל מקומי. התוכנה, הגרנד פלן היה להגיע ל2 מיליון דונם, תחשבו על זה במונחים ישראלים, זה בערך כמו סדר גודל של איזה 200 או 300 קיבוצים. המשבר, בעיקר המשבר, כל הסיפור של רוסיה, גרוזיה ואוקראינה, גרם לזה שהדבר הזה לא קרה מור וגידים, והיינו צריכים בתוך ממש ימים להתאים את עצמנו למודל עסקי חדש. שינינו את המודל העסקי והדבר הזה. כן. פעם יזם, תמיד יזם. מה? פעם יזם, תמיד יזם. יזם זה דבר שאפשר אפילו לחנך אליו. אבל אתה צריך להיות עם יכולת אישית בראש להחליף את הג'וקים, כי מי שיראה אותי בפעולה, למשל בניהול של חברה גדולה, לא יזהה שם שום עקבות של יזמות בניהול היומיומי או בצורה שבה מתנהלים הדברים. לעומת זאת, כשצריך, אז החלק הזה של היזמות יוצא, וכמו שאמרת, זה נמצא בתוך הסיסטם. תודה. תודה רבה על ההרצאה המרתקת הזאת.